מטרת המחקר הייתה להשפיע על השילוב של בעלי מוגבלות שכלית התפתחותית במסגרות עבודה כדי לקדם את עצמאותם הכלכלית ואת צמיחתם האישית. כדי להשיג את המטרה הנעלה הזו, התבוננו בתופעה ותיארנו אותה בהתאם למודלים שונים. דגמנו ארגונים מענפים שונים שמשלבים אנשים עם מוגבלות שכלית התפתחותית. ראיינו 47 מנהלים בכירים ותיקים עם ניסיון בשילוב. אספנו נתונים מ-76 עובדים מן המניין הנמצאים ברמות שונות של מגע עם המשולבים, וכן השתתפו במחקר 69 משולבים בעלי מוגבלות שכלית התפתחותית. למדנו שמעסיקים יבצעו את השילוב מתוך אחת משלושת המוטיבציות הבאות: המוטיבציה העסקית, המוטיבציה החברתית או המוטיבציה הדתית. מערכת היחסים שבין העמותות והעסקים תואמת את מודל הגישור האסטרטגי, כך שמצד אחד העסקים מסכימים לשלב, ומצד שני העמותות מתווכות במיון, בהשמה ובשמירת מערכת יחסים תקינה בין המעסיק למשולב. הקשר עם המעסיק הכרחי לשילוב, ובלעדיו השילוב היה כמעט בלתי אפשרי. אחת הסיבות היא שלמעסיקים אין אמון במשפחות שאינן מגיעות באמצעות המעסיק. מבחינת אופי השילוב, מצאנו שמדובר באוכלוסייה חלשה. ישנה אסימטריה במידע ובמשאבים שמגיעים אל המשולבים. לכן השילוב נדיר, רמתו נמוכה ואינו דומה לשילוב של עובד רגיל. העובד המשולב, על פי רוב, לא מועסק בחוזה של עובד ומעסיק, אלא בחוזה עם צד ג' כעובד קבלן. המשולב נאלץ להתמודד ולהתחרות על מקום העבודה שלו עם עובדים זרים ובלתי חוקיים, שמכוונים לאותה משבצת התעסוקתית ובפועל עושים את אותן עבודות שהשילוב עוסק בהן. עובדים נחשפים אל המשולב, אך החשיפה לא יוצרת שינוי עמדות, אלא עצמה של סטריאוטיפים קיימים. מבחינת המשולב, רמת צביעות הרצון שלו היא תמיד גבוהה. הוא אסיר תודה על כך שהוציא אותו מהבית לעבודה, ולכן הוא לעולם לא התלונן, מה שמחזק את ההנחה שהכל בסדר ולא צריך לשנות כלום. כפועל יוצא, צריך לחזק את העמותות כי הן צוואר הבקבוק של השילוב. צריך לבצע פרסום וחשיפה של השילוב למנהלים שלא משלבים כדי לפתור את בעיית הדעות הקדומות הבלתי מבוססות. ומבחינה מערכתית, צריך לשנות את הקריטריונים הביורוקרטיים המחמירים של הסיוע למעסיקים על מנת שלא תימנע העברת ההתאמות והתמיכה. אני מתוחר אספקה, אני מסדר על המטפים, שם במקום, אני מקודד, אני מאוד אשמח לעזור עם כל דבר. היחס טוב, לפעמים הם מכינים לי כוס קפה, מסדר טוב עם העובדים. אני מגיע לפה באוטובוסים, לבד. ככה כיף לי כשאני מתחיל ב-9, יש לי זמן לשמוע חדשות, אוכל אחת בוקר טובה, אני מרגיש טוב בעבודה הזה. המסקנה המרכזית מהמחקר היא בעצם שיש צורך לשלב שילוב חזק יותר ומחבק יותר את האנשים עם מוגבלות שכלית התפתחותית, לשלב אותו ממש כמו עובד רגיל בתוך העסקים. המסקנה השנייה החשובה ביותר במחקר הזה היא לחזק את המעסיקים ולחזק את המדריכות, להוריד את היחס שבין מספר המדריכות למספר החניכים, ובסופו של דבר באופן מערכתי לגרום לזה שהעברת הכספים מהמדינה אל המעסיקים תהיה קלה יותר, נוחה יותר, על מנת שנוכל לחזק את כל המערך של השילוב.